ז'בוטינסקי, יחזקאל, יונית לוי, אריאל, דפנה הרמוני, עזריאלי, יהושע בן נון, ראובן עטר, אורי גלר, טדי קולק והדגל עם חריף, בלי חריף, נטלי פורטמן. אביב גפן, פיגועים, שי עגנון, מודיעין, אדיר מילר, אמבה, מגילת אסתר, שמעון פרס, אינטל, שוקולד השחר, דודי סלע, רמדם, ככה לא בונים קומה. סתם במנגל, ואוכלים פלם, ולושתייה וקנפל. סתם במנגל, וכולם נגדנו, וכבר התרגלנו. צוקי תנקלניות, נעשה פנינה, רוזמלום, יצחק רבין, יצחק לוי, הסכמי אוסלו. חוף דור ערפת, חמאס פתח חיזבולה, זהו זה מכבי, אפרים קישון. איינסטיין, איי-סי-קיו, גולדה, יוסי בניום, אלף בית יהושע, סדום ועמורה. ערוץ 2, בן גוריון, רפאלי, פוטושופ, יציאת מצרים, לא הגענו למונדיאל. סטאר דה מנגל, בתוקים פלאפל, שתייה וקנפל. סטאר דה מנגל, וכולם נגדנו, וכבר התרגלנו. ובפריכן הצבא, הייטק עקדת יצחק, מתות אלביט, נתניהו עוד הפעם, לבנון, מחירון, דנה אינטרנשיונל, אופניים בכיפור, עושים פיתה בטבון. גולדה מאיר, דיזנגוף, קניונים בכל מקום, רומאים, יוונים, אוטומנים גם. ושש ויינט, משפחת חשמונאים, גלגלות בהוליווד, והקדוש ברוך הוא. סתם במנגל, ותוקים פלאפל, ושתייה וקנפל. סתם במנגל, וכולם נגדנו, וכבר התרגלנו. ים המלח, אייכמן, פלורנטין, יצפן, עבדים היינו במס הכנסה. תל אביב בלילה, מיכל מה בקיץ, פלאפון בשקל, צדק חברתי. הנה דיודלה, שלום המלך, עזאזל, מידלה, בצלל, צ'חצ'חים ברמלה. סתם במנגל, ותוקים פלאפל, שתייה וקנפל. סתם במנגל, וכולם נגדנו, וכבר התרגלנו. מצדה גאווה, רדיו על גלגלת, ערבים ישראלים, גויים של שבת. בגימבת ים פלסטין, סברס עולים חדשים, גם חמצים, גם שרב, נחמם מאומן. הרוסים, תימנים, האתיופים, רומאים, חניה, הסברה, ירושלים, הבנויה. אילת, חיפה, דוד נגד גוליאת, ביטחון בדרכים, וכולנו בפקקים. סתם במנגל, תומכים פלאפל, שתייה וקנפל. סתם במנגל, וכולם נגדנו, זה תמיד יהיה. סתם במנגל, ותומכים פלאפל, שתייה וקנפל. סתם במנגל, וכולם נגדנו, וכבר התרגלנו. תוקים פלאפל, שתייה וקנפל. סתם במנגל, וכולם נגדנו, וכבר התרגלנו. סתם במנגל, וכולם נגדנו.